שלום, וכאן דורית אפשטיין עם עוד פינה בארץ ישראל. והפעם אנחנו בנקודה הכי צפונית שאפשר להגיע על חוף הים. איפה אנחנו? אנחנו בגבול הלבנון. הנה שער שמאחוריו יש בסיס צבאי, שבקצה השני שלו יש עוד שער שמוביל ללבנון. ולמען האמת, כשמסתכלים על זה מלמעלה, רואים שיש פה פשוט חומה שנבנתה להפריד בינינו ובין לבנון. איפה זה המקום הזה? או שנקרא. יש בו את הרכבל הכי תלול בארץ, תראו איזה נפילה יש פה, הוא מאוד קצר אבל מאוד תלול, אבל אנשים באים לא בשביל הרכבל, כי הוא באמת מאוד קצר, אלא בשביל הנקרות. הנה נקרה אחת, והנה נקרה נוספת. מאוד מאוד יפה שם. מקווה שנהניתם וניפגש בפעם הבאה.